אהלן חברים וברוכים הבאים לפאנל סוף העולם, שכן האנושות ככל הנראה הולכת להיגמר, אבל אי אפשר לסיים אותה בלי הליגה הלאומית, הליגה שהייתה בעצם הליגה של כולנו, משפחה, הסבתא, אבא והמלווה בריבית. ונעבור כעת להודעה דרמטית מפי מנכ״ל משרד הבריאות, מתנת. אוקיי, ערב טוב לכולם, אנחנו רוצים לפנות היום בעיקר לקהל הספורטיבי. אלה ההנחיות החדשות של משרד הבריאות, הן לפתוח ערוצי ספורט, הן לצרוך ספורט, הן להביט בכדור, כל זאת לתקופה קצרה של חצי שנה בלבד. אוקיי, חדשות מאוד דרמטיות, אכן סוף העולם קרב, אנחנו רוצים לעבוד כעת לספט של רז זהבי. תודה, בני, ויש לנו מאמן ראשון מפוטר בליגה הלאומית, וזה היה צפוי, מאמן ביתר תל אביב רמלה, מוטי אלקוג'ל, מפוטר על ידי יושב ראש הקבוצה, אמי בידודי, לאחר יכולת מחפירה, כישלון קולוסלי בבניית כל הקבוצה בקיץ, ההפסד השבוע היה קש, ששבר את גב הקורונה. רז, אני לא מבין, כי לא הייתה ליגה השבוע, נכון שיהיה? מה, אתה לא מתבייש? בזמן קורונה? זה מה שאתה מספיק? שיהיה פיתורי מאמנים שאתה עדיין עבודה חיונית במשק. אז תפטר אחד. יותר. שתיים. תעלה. כמה אתה עוד רוצה לפטר? חבל שהנגיף עצר תהליך כל כך יפה של החלפת מאמנים בלאומית. 37 מאמנים הוחלפו עונה בלאומית. מספר יפה. מזל שהגיע הקורונה, אחרת היו נגמרים המאמנים שאפשר לפטר והיו מתחילים לפטר את המזנונאים. חבל לי במיוחד על ניר ברקוביץ, שימן כבר 4 קבוצות העונה והקורונה עוד הייתה נטויה, עצרה לו את ההתקדמות אל עבר קבוצה חמישית, באמת מאמן קולוסלי. חברים, בואו נשמור על המעמד, זה עדיין משדר סוף העולם. בתחתית המסך מופיעים מספרי הצטדיוני הבידוד. מי שמרגיש מבודד ובודד מוזמן להתקשר לאצטדיון והאצטדיון ידבר איתו מלב ללב. ונעבור לך פאדי עם בחירת שחקן העונה, מתנת. אתה יודע בוני, ושחקן שאני בוחר ללא ספק זה שחקן שאת עברה מדד על גרץ, שאת עברה מדד על צ'קול, צ'קול על קטמון, קטמון על עברה מדד, קטמון על צ'קול, כדה רואה מדד, אין כדה! אין כדה, תתערב את עברה מדד, תתערב את עברה מדד. 50 קהלים! מתי קטמון יעלו ליגה, מתי? כשמישל דן יעשו בבחישה? כשדודו אהרון ושיירון יהיו בחוד, מתי? עד שהגד הכובש לא עושה שערים, זה נחשב כמלכות שערי קורונה, נכון שיהיה? תאים עד השעה בקטמון. שמע, נאמנתי אותם בסיבוב הקודם. הם היו פה לירושלים. עצוב, סוף העולם מגיע בדקה 90. אני שיחקתי 40 שנה, אימנתי עוד 40 שנה, פרשנתי 40 שנה, קיבלתי חוזה בגולדסטאר לעוד 20 שנה. עצוב, מה אני אגיד לך? עצוב. מה שיהיה, אני לא עצוב. אני, מה שבטוח, כן קורונה, לא קורונה, אני אשאר מלך השערים, הגדה לא יעבור אותי, וזהו, כבוד להיות פה. תודה, אלון, בהחלט הספד מרגש, ונעבור אליך לחמן, עם מצטייני העונה שלך, לחמן. מוחמד ג'חג'חה, אוהל נקמנה, שימון קורומבה, כולם שחקנים שאימנתי בבידוד, יכולים לשחק בכל קבוצה בעולם, כולל במנצ'סטר יונייטד. ונעבור עכשיו לחלק מההיילייטים שקיבצנו לכם מהליגה הלאומית, שנזכור אותה לעולמי עולמים. כדור שיהיה עכשיו! יאו! זה החמצה! יאו! רגע עכשיו הכדור הזה! הכדור הזה! שר! לא! אכזבה גדולה! כדור בקורה! תודה לג'יימס קשטן בונד, ונעבור כעת למשה פרימו, שרוצה להספיד מתוך אצטדיון רמת גן. אלן בוני, אני נמצא באצטדיון רמת גן שבנתניה, האצטדיון שומם מנפש חיה, מצב האצטדיון לא טוב, ממש כמו בכל יום רגיל, בוני. תודה פרימו מלמד על מילים בהחלט עמוקות, ונמצא איתנו חום וחביב שלימה, עם מילים אחרונות על סוף העולם, שלימה. תשמע, מצב לא פשוט, שחקנים למעלה צעות, כולם בחלט, נמצאים, משתכלים על התקרה כל היום, ומשחקים צ'אץ' בייץ' וקצ'ה. אוקיי, מילים כתורבנות. מי הם? מי הם? מה הם מוצאים? במקום למרוח אלכוג'ל, הם הולכים לג'ל. במקום להתעסק בקורונה, הם אוכלים מקרוני. מה הם? רגע, שלימה, יש לנו טלפון. שלימה לא יעזור לך שום דבר, גם אם תהיה תחיית המתים, וזומבים ימלאו את רחבי ישראל, ומטרור יפגע באטמוספירה, ונתחיל לנסוע בחלליות, עדיין מכבי פתח תקווה תעלה ליגה. מי הוא? מי? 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 אוקיי, אז לצערנו, סוף העולם הולך להגיע ממש אוטוטו, שכן מיד ייפתחו שידורי הליגה בלרוסית. מתנ"ס.